שלום וברכה לכולם, עכשיו יש בית פתוח של חברת רימקס פה ברמות 06, אתם כולכם מוזמנים, בואו תראו, אנחנו נעשה ככה סיבוב קצר בהתחלה. יכול להראות להם פה את הגינה שלמה, בצד ימין, גינה מאוד גדולה, אנחנו מדברים על מגרש של 790 מטר ו-510 מטר בנוי, בית מאוד יפה, עם בריכה, בלי מדרגות, 12 חדרים. בואו שלמה, בואו תראה את הבריכה גם. אביעד, איזה כיף להיות בבית פתוח שלך. תודה, תודה, כיף שבאתם וכולכם עוד מוזמנים. רגע, עד מתי הבית פתוח היום? עוד שעה נשאר לנו. מי שרוצה אחרי זה מוזמן לתאם בטלפון והכל. איזה יופי, איזה פרגולה יפה. וואו, איזה בריכה, חבל הזמן. זה כמו אמריקן סטייל. תגיד לי, אם אתה לא מדבר אנגלית, אתה יכול לבוא, זה בסדר. בואו ניכנס בפנים. Let's see the living room, אוקיי. וואו. זה בבית, בואו. וואו, יש יין ויש גבינה. וואו. מה שלומך? תגיד משהו, זה ביוטיוב עכשיו. אז עושה צ'ירס. שלמה. תבואו. יופי. להתראות.